احنا واسرائيل اخوانا. ايواني ميا بتكنيسيت الى مروكاين. ערב טוב. אני מהבית כנסת של המרוקאים. יש לנו את החזן של הבית כנסת שהמרוקאים קוראים לו אל-חכן. זה ראשי תיבות של חמר חרמנו. ולמה אני אומר את זה? כל הזמן שעולים לתורה ביום שבת, אף פעם החזן לא מוסיף ומתחילים לקרוא. תמיד לוקח לו רבע שעה עד שהוא מוסיף ומתחילים לקרוא. תמיד אתה עולה לתורה, גומר לברך, נותן לתורה, ואז הוא מתחיל לחפש איפה זה. הקהל קולטים אותו בדבר, ביהודה, ויקחו, שלישי. היה. גמר לקרוא בתורה, בא לברך אותי, פתאום אין לו זמן. הבן אדם בספיד, לא מבינים מילה מהברכה. ניסי ברכה אותי מברך השם הטוב, בשמען. איפה הוא נתקע, מה זה מתנדב, עומד. אתה אומר לו בשקט 50 שקל בצעקה לכולם, 5,000 שקל. ויש לנו גם את הגבאי של הבית כנסת, הוא גם בן אדם מדליק. יום שני וחמישי יש עלייה לתורה בתפילת שחרית. ראשון ושני עולים כהן ולוי. ושלישי הגבאי בוחר מישהו מהקהל. מתי הוא בוחר אותו? בתפילות השחר. מסתובב עם התלמיד והתפילין. שג'ביתיך, חשילה, אסרי עמסי ככה לא, אסרי עמסי עשים אלוקם, אתה לא תעלי, וגם אתה לא תעלי, וגם אתה לא תעלי. איפה היית אתמול בלילה, איפה היית אתמול בלילה, אמא חיפשה אותך, וישנת בבית או למשרד, חפש אותך בהליקופטר כולה לוואי, תחנכם מוק, חגי מה תעזים לך, אם הוא עלי כתמיד, אתה גם הוא. ויש גם את הגזבר של הבית כנסת, זה שגובה את הכסף. יום אחד הוא פוגש מישהו בשוק, הוא אומר לו, רבי אברהם, אתה עלית לתורה פרשת בחוקותיי. נדבת 200 שקל ועד היום לא שלמת אותם. ובגלל שלא שלמת אותם, שני מלאכים בשמיים תלויים ככה לעבר. מתלכדים, מחכים שתשאלי לי את הכסף. אז מה הוא עונה לו? מה הוא עונה לו? ולוקח 100 שקל, סחרר אחד. והשני עד ל-28 כנס ביטוח לאומי. תודה רבה. שמעון רגל. אם מחפשים את